היי, אני איתי מפוקט טיצ'ר, והיום אנחנו נלמד עיקרון אחד בלבד. אנחנו נראה איך גוזרים סינוס שבפנים יש פונקציה, כמו 3x בריבוע ועוד 2x ועוד פאי חלקי 2. אוקיי? כי זה משהו שאתם בתיכון צריכים לדעת איך לעשות את זה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, כדי לגזור סינוס עם פונקציה בפנים, קודם כל אנחנו צריכים לדעת איך גוזרים סינוס בכלל. אז בואו נתחיל שנייה לתת רקע לגבי הדבר הזה, ואנחנו נעשה את זה צעד צעד כדי שתבינו בדיוק איך עושים את הכל. אז בואו נתחיל מהצורה הכי פשוטה של לגזור סינוס, זה מה קורה שיש לי רק סינוס של x ואני רוצה לגזור אותו. אוקיי? אז אני אגלה לכם את הסוד, בלי ההוכחה המתמטית, פשוט אני אגיד לכם שהנגזרת של סינוס זה קוסינוס x. נגזרת של סינוס x זה קוסינוס x. עכשיו אם אתם שואלים, אוקיי, ומה הנגזרת של קוסינוס x? אם יש לי קוסינוס x ואני רוצה לגזור אותו, אז זה מאוד דומה, אבל לא בדיוק אותו דבר, זה מינוס סינוס של x. אוקיי? עכשיו, אם תיקחו את המינוס סינוס x הזה ותגזרו אותו עוד פעם, אז אמרנו, לפני רגע אמרנו שנגזרת של סינוס x זה קוסינוס x, זה בדיוק אותו דבר, אבל יש לנו מינוס לפני כן, אז המינוס נשאר, אז אנחנו משאירים את המינוס, ונגזרת של סינוס זה קוסינוס, מקבלים מינוס קוסינוס. ואז אם אנחנו גוזרים את הקוסינוס עוד פעם, בדיוק אמרנו שנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס. אז יהיה לנו מינוס שנשאר מכאן. מינוס סינוס x, סליחה, נכון? כי נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אז זה יהיה מינוס סינוס x. מינוס ומינוס ביחד הופכים להיות פלוס, ולכן אנחנו מקבלים סינוס x. אז אני יודע שזה נראה מבלבל, אבל בואו נרשום את כל זה ביחד, כדי שתבינו את הכלל, שאיך אנחנו בכלל גוזרים סינוסים וקוסינוסים ומה אנחנו עושים את זה. אז ככה, נגזרת של סינוס x תיתן לנו קוסינוס x. נגזרת של קוסינוס x תיתן לנו סינוס x. נגזרת של סינוס איתנו, סליחה, מינוס סינוס x. נגזר שמינוס סינוס x איתנו מינוס קוסינוס x, ואם נגזור את זה, אנחנו נחזור חזרה לאיפה שהיינו, ונחזור עוד פעם לאותו הסינוס, ואז אנחנו הולכים לגזור וגם לגזור. אוקיי? זה משהו שקורה בפונקציות מסוימות, ספציפית אנחנו מדברים פה סינוס וקוסינוס, אז הנגזרת היא לא כל כך נוראה, וזה הצורה הכי פשוטה של הנגזרת. עכשיו השאלה זה איך אנחנו משתמשים באותו הכלל הזה, כדי לגזור דברים שהם טיפה יותר מסובכים. נניח שיש לנו נגזרת של סינוס של 2x. אוקיי, אין x בפנים, יש 2x בפנים. אז מה אנחנו עושים? כאן זה כבר לא בדיוק אותו דבר, אבל זה מאוד מאוד קרוב. אוקיי, אז בדיוק אמרנו שנגזרת של סינוס זה קוסינוס, אז אנחנו היינו חושבים שנגזרת הולך להיות קוסינוס של 2x, נכון? כי נגזרת של סינוס זה קוסינוס. אבל צריך להכפיל פה גם בנגזרת של הפונקציה הפנימית. בעצם יש לנו פונקציה פה בפנים, שהיא 2x. הנגזרת של 2x, אם היה לי כתוב רק 2x והייתי גוזר את זה, הייתי יודע שאני מקבל 2. לכן אני צריך להכפיל פה ב-2. האמת היא שגם קודם עשינו את זה, רק שקודם תמיד היה לנו x, והנגזרת הפנימית של x זה 1, אז כל פעם הכפלנו ב-1, אז פשוט לא כתבנו אותו, כי להכפיל ב-1 זה אנחנו יכולים פשוט גם לא לכתוב, וזה אותו דבר. אוקיי? אז זה היה... עכשיו אנחנו למדנו מקרה שהוא כללי יותר. בעצם המקרה הכללי יותר זה מה אם יש מקדם ל-x. אוקיי, אז אם יש מקדם ל-x, אנחנו מכפילים תמיד בנגזרת הפנימית. וזה מה שתמיד עושים עם כל סינוס וכל קוסינוס תמיד, אנחנו בעצם מכפילים בנגזרת הפנימית. אם יש רק x, הנגזרת הפנימית היא 1. בואו נראה דוגמה טיפה יותר מסובכת מזה. ולאט לאט אנחנו נגיע לדוגמה שיש לנו בצהוב, אוקיי? אז מה אם יש לנו סינוס של 2x ועוד 10? איזשהו מספר, לא משנה מה, ועוד איזשהו קבוע, אוקיי? אז גם כאן אנחנו נעשה אותו דבר, נגזרת של סינוס זה קוסינוס, אז אנחנו הולכים לשם קוסינוס של בדיוק אותו הדבר שיש בפנים, קוסינוס של אותם הסוגריים, כפול הנגזרת הפנימית. נגזרת הפנימית של 2x ועוד 10, אוקיי? הדבר היחיד שיש לו מקדם של x, יש לנו פה 2x, לכן זה כפול 2, הקבוע שגוזרים אותו הוא נעלם, נהיה ועוד 0, אז פשוט אנחנו לא משמשים בו, אוקיי? אז במקרה הזה, באמת אנחנו רואים אותו דבר. אוקיי, אז אתם מתחילים להבין מה הכלל, אוקיי? ואני עכשיו ארשום את הכלל, כי זה ייתן לכם את המקרה הכללי ביותר שאתם תתעסקו איתו בתיכון, וזה מה שאתם הולכים להשתמש גם עכשיו. אוקיי? אז אם יש לנו סינוס, שבפנים יש פונקציה של x, ולא משנה אם הפונקציה של x היא פשוט x, או 2x, או 2x ועוד 10, או 3x בריבוע ועוד 2x ועוד פאי חלקי 2, לא משנה. אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, הנגזרת של כל הדבר הזה, תהיה שווה לנגזרת הפנימית של הפונקציה שיש בתוך הסינוס כפול קוסינוס עם
אותה הפונקציה בדיוק. אוקיי? אז בואו נראה את זה בדוגמה שבדיוק ראינו עכשיו. נגיד שיש לנו סינוס של 2x ועוד 10, ואני רוצה לגזור את זה, אז הנגזרת היא, הנגזרת הפנימית, במקרה זה 2, כי הנגזרת הפנימית של 2x ועוד 10 זה 2, כפול קוסינוס של מה שכתוב באותם הסוגריים, 2x ועוד 10, אוקיי? אז אני יודע שהכלל עצמו, זה נראה כזה מסובך, הסוגריים הכתומות זה נראה מסובך, כי יש שם מלא, כאילו, f'ים ו-x'ים וכל מיני כאלה, אבל ברגע ששמים איזה מספרים, זה לא כזה נורא. אוקיי, עכשיו שהבנו את הכלל, אנחנו סוף סוף יכולים לחזור לצהוב שלנו ולראות איך אנחנו גוזרים את זה. אז האמת היא שזה לא מסובך, אני רוצה לגזור את הביטוי הזה, סינוס של 3x בריבוע ועוד 2x ועוד פאי חלקי 2, שזה נראה, אתם יודעים, כאילו, וואו, איך גוזרים את הדבר הזה. אז איך גוזרים את זה? קודם כל עושים את הנגזרת הפנימית. אז מה הנגזרת הפנימית של מה שאני בתוך הסוגריים? 3x בריבוע ועוד 2x ועוד 2. זה השאלה שאני שואל את עצמי קודם כל. מה הנגזרת הפנימית של הדבר הזה? נכון, אני רוצה לגזור את זה. אז לגזור את זה זה לא נורא, זה נגזרת של פולינום. אז 3x בריבוע הופך להיות 6x, פלוס 2x הופך להיות פלוס 2, והקבוע נעלם, אוקיי? כי לגזור קבוע זה נעלם. אז זה הנגזרת הפנימית. אוקיי, אז זה אומר שהנגזרת של כל הדבר הגדול הזה, פה, זה בעצם הנגזרת הפנימית, שזה 6x ועוד 2, כפול קוסינוס, אנחנו רושמים, גזרנו סינוס, נכון? פה גזרנו סינוס, קיבלנו קוסינוס, של בדיוק אותו דבר, 3x בריבוע, ועוד 2x, ועוד פאי חלקי 2. זה הכל. אוקיי? אז בעצם לא צריך לעשות איזשהו תרקום מטורף, נגזרת פנימית, כפול קוסינוס של אותו דבר. ואם היינו גוזרים את הקוסינוס, אז היינו עושים כפול מינוס סינוס, אוקיי? לפי הכלל הזה. אז עכשיו אתם יודעים גם לגזור קוסינוס, גם לגזור סינוס של הפונקציות הכי מטורפות שיתנו לכם בתיכון. אז מעולה. מקווה שזה עזר, שיהיה המון בהצלחה. ביי.